הטוב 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 ילוך הרוח עמך והמרחם ילת עמוך שדך שלום לכולם, כאן ניצן חן רזאל מהפרשה המנגנת, פרשת שופטים. אני מצלם פה מקבר מתתיהו בן יוחנן כהן גדול, מקום מופלא ומיוחד שהגעתי אליו ממש בלי כוונה אבל בהשגחה. היום אנחנו בפרשת שופטים. פרשת שופטים פותחת בפסוק שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. הכוונה היא לשים שופטים ושוטרים בשערי הערים לשפוט משפט צדק. אני תמיד מתחבר לפירוש החסידי שמתייחס לפנימיות של הפסוקים ונותן לנו משהו לקחת איתנו לחיים שלנו. וכך אומרת החסידות, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. הכוונה היא לשערים של הגוף שלנו, לשערי הפנים, לאוזניים, לעיניים, לנחיריים ולפה. והכוונה היא שאנחנו צריכים לראות את הדברים שבאמת טוב שנראה, להאזין לדברים שטוב שנשמע, לומר דברים שראוי לומר, לחשוב לפני כן, ולשים על הפתחים האלה שופטים וגם שוטרים. ואני הרגשתי שבנושא של הפה יש לי עניין קטן של אכילה רגשית, שלפעמים אני תקוע, לא מרגיש בטוח, לא יודע מה השלב הבא, ואם אני מוצא איזה משהו לאכול בסביבה אני מכניס אותו לפה, גם אם אני לא רעב, גם אם אכלתי לפני כמה רגעים. שמתי לב שהתיקון לזה זה מידת הביטחון. ביטחון, יש שם חוויות שם אותיות לבחון טוב, ביטחון, תבחן טוב, תסתכל טוב, תסתכל על מה שקורה לך כמשהו נכון, משהו טוב שקורה לך, כחלק מהדרך. גם התסכול, גם חוסר הוודאות, גם החוסר בכלל, זה חלק מהדרך, וצריך לראות את הטוב שבזה, לבחון ולמצוא את הטוב שבזה. ואם נעשה ככה, לא נצטרך שוטרים בשביל ככה למנוע מאיתנו לאכול או לעשות דיאטות רצחניות, אלא מתוך ביטחון ואמונה, להבין שהכל בכיוון הנכון. הכל מהטוב, מהקדוש ברוך הוא הטוב. הטוב, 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 כי לא חלום החמך והמרחם, כי לא תמוך חסדך, כי מעולם, כי מעולם, כי מעולם, כי מגילולה. תודה רבה. אם אהבתם תעשו לייק, תרשמו לסרטון, נפגש בעזרת השם בשבוע הבא. כל טוב ושבת שלום.